אהלן חברים, מה המצב? תודה רבה שאתם מצטרפים לסרטון הלא שגרתי של היום. יש לנו גם הרבה זמן לבלות ביחד, כמו שאתם רואים, ממש כמו סוג של פודקאסט. בעצם קצת לשבור שגרה מהשוק הבעייתי שאנחנו רואים בתקופה האחרונה. ואנחנו נדבר גם על השוק, אבל אנחנו גם נצלול לדברים טיפה יותר אישיים ומעניינים. אז אם אתם ככה מכירים אותי ועוקבים אחרי הערוץ, או שאתם גם חדשים, אני מניח שיהיה לכם מאוד מאוד כיף בסרטון הזה. מה שאנחנו בעצם הולכים לעשות זה Q&A, אוקיי? זה משהו כזה שיוטיוברים עושים אחת לתקופה כדי טיפה לשבור שגרה. שאלות ותשובות, ביקשתי מכם לרשום לי שאלות באינסטגרם, במייל, בטלגרם, בוואטסאפ, יש גם שאלות שאני רואה למטה בתגובות פה אצלנו בערוץ, וריכזתי את הדברים הכי מעניינים שככה הסתדרו לי בול לסרטון הזה, בערך 10 שאלות, בדרך אנחנו נגלוש לעוד כל מיני נקודות, ואני מאמין שאתם מאוד מאוד תהנו. וזהו, אם אתם עדיין לא רשומים, אז אל תשכחו לעקוב אחרי הערוץ, לסמן בלייק אם אתם נהנים, זה מאוד מאוד עוזר לי. וזהו, בואו נתחיל עם השאלה הראשונה. אז איך אתה מרגיש עם הירידות? אני הכל מדבר אותנטי, פתוח. ככה זה באמת מה שתופס בתקופה הזאת. ואיך אני מרגיש עם הירידות? תחושות מעורבות. אני תמיד אהבתי ירידות בשנים שבהם אני בשוק ההון. תמיד אהבתי ירידות כי זה נראה היה שכל ירידה שהייתה בתקופה האחרונה, זאת אומרת ב3-4 שנים האחרונות, הייתה רק לצורך עלייה. אבל נראה שעכשיו אנחנו נמצאים במשבר הרבה יותר עמוק, עם הרבה פחות ודאות, ולא רואים את הסוף. זו ירידה מאוד מאוד ארוכה. נכון שב-2020 הייתה ירידה יותר חדה ויותר דרמטית, ואפילו תפסה יותר כותרות. כבר אנשים לא זוכרים, אבל אתם יודעים, עברו כמעט שנתיים מאז, אבל זאת תקופה יותר קשה. גם התיק שלי גדל הרבה יותר מהנקודה שבה הייתי אז, ופשוט טירוף. אני בכל זאת מרגיש מצוין, כי אני מגדיר את עצמי כמשקיע ערך ומשקיע לטווח ארוך. אני לא משקיע ערך קלאסי אומנם, אבל כן, השיטה של value investing זה מה שמנחה אותי. ושוב, החזקה לפרקי זמן מאוד מאוד ארוכים. יש לי מניות בתיק שאני מחזיק שנתיים פלוס, היה לי את טסלה שנדבר עליה בהמשך שהחזקתי אותה יותר משלוש שנים. ובגדול כשאני נכנס לעסקה אני רואה את עצמי הבעלים של העסק למשך הרבה מאוד זמן בלי איזושהי נקודת יציאה. נכון שאני יכול למכור מניות לפעמים, אבל בגדול אני מבין שחלק מהמשחק הזה זה לראות ירידות מדי פעם, גם אם מדובר במשברים כלכליים, גם אם מדובר במיתון, זה חלק מהסיפור. אבל הכי חשוב זה באמת להבין מה אתה עושה, ואני בטוח שאני יודע מה אני עושה, ורוב החשיפה שלי לעסקים מאוד מאוד טובים, ואת חלקם קניתי גם במחירים טובים, שאחרי זה נהיו לצערי עוד יותר טובים. אין מה לעשות, אני פשוט מוכן, ואני מרגיש בסך הכל בסדר בצד הזה של הירידות, למרות שאני פותח את החשבון כל יום, כמו אצלכם, כן, מינוס $1,000, מינוס $2,000, מינוס $3,000, מינוס $4,000, ככה כמעט כל יום במשך חצי שנה, אף אחד לא הכין אותי לזה, זה מאוד מאוד קשוח, לא נעים, אבל אני מבין שזה יעבור, זה לא יכול להימשך לנצח. תזכרו תמיד שהפוטנציאל הפסד, כל עוד אתם לא ממונפים, אז הוא במקסימום להפסיד את הכל, וזה מאוד מאוד לא ריאלי אם אתם משקיעים בחברות שהאשכרה מייצרות כסף. לעומת זאת הרווח יכול להיות פשוט מדהים, לכן בסך הכל צריך בטן מספיק חזקה, אמונה, סבלנות, ואני חושב שאני בנוי מאוד מאוד למשחק הזה בלונג רן. מתי זה ייגמר? מתי הדבר הזה ייפסק? מתי אנחנו נראה תחתית? שאלה שחוזרת על עצמה לפי דעתי הכי הרבה. למען האמת, אין לי מושג. לא היה לי מושג גם בנפילות הקודמות, ולמען האמת, אף אחד לא יודע, אפשר רק לנחש. יש חלק מהדברים שכולם יודעים שהם מתומחרים בשוק, כלומר השוק מסתכל חצי שנה, שנה, שנה וחצי קדימה, ויש דברים שכולם יודעים ובגלל זה המניות נפלו, אבל יש עוד דברים מעבר לפינה שאף אחד לא יודע, אף אחד לא יכול לחזות. בוא נגיד שעכשיו מתפתחת מלחמת עולם שלישית, שזה תרחיש מאוד מאוד ריאלי, אנחנו נראה עוד נפילות. בוא נגיד שמחר המלחמה איכשהו מגיעה לסיום, למרות שזה לא לפי שום תחזית, לא לפי שום מערכות, אבל איך תדעו מה יהיה מחר? בטוח השוק יגיב לזה טוב, אנחנו נתחיל לראות עליות, כי בעצם השוק יבין שלאט לאט האינפלציה תתמתן בכל מה שקשור לאנרגיה ולאוכל, ולאט לאט השוק יתחיל להגיב בצורה חיובית. אף אחד לא באמת יודע. בגלל זה צריך אסטרטגיה שעובדת לאורך זמן, ולא לנסות להיות חכמולוגים שמתזמנים את השוק, ולדעת שמתוך 30, 40, 50 שנה שאתם הולכים להשקיע, יהיו לפחות 4, 5, 6 שנים, אני מדבר איתכם על פרק זמן של חיים, שבהם השוק יגיב בצורה לא טובה. ואם אתם לא פה לטווח הרחוק, אז אתם סוג של קצת מאמרים, אתם יודעים. השקעות זה לפרקי זמן מאוד ממושכים. ככה שבסוף, אם אתם תסתכלו על זה בראייה מאוד ארוכה, הנפילות האלה היום יהיו משהו די שולי לפי דעתי. ואני לא יודע מתי זה ייגמר, אני כמוך מקווה שזה ייגמר כמה שיותר מהר.
ואל תקשיבו לאף אחד שיודע, אף אחד לא יודע בדיוק מתי זה ייגמר. יש היום מלא כלכלנים, מלא אנליסטים, מלא מנהלי השקעות, מלא מנכלים של חברות שגם הם מתראיינים בנושא. היום יש גם משפיעני רשת, כלומר יוטיוברים פיננסים כמוני, דמויות בטיק טוק ואינסטגרם, כל אחד יש לו את הדעה שלו. בסוף אף אחד לא יודע. אם מישהו היה יודע, המידע הזה היה יכול להיות שווה טריליונים. באמת, המון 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 כסף. מה אתה חושב על המניות הסיניות? כמו שאתם יודעים, אני מושקע במניה סינית אחת מאוד מפורסמת. אני פעם ניסיתי להעריך פחות או יותר לפי הודעות, לפי תגובות. טוב, סתם לא באמת ניסיתי להעריך, אבל אני חושב שאם מחברים את כל הכסף שמושקע ביחד, באליבאבא, כתוצאה גם מדחיפה של הערוץ הזה, שיש לו חלק לא קטן בזה, אני לא מצטער, כי לא ידעתי שהדברים התפתחו ככה. עשיתי את המחקר שלי כמו שצריך, עקבתי אחרי המשקיעים הכי גדולים בעולם. מה אני חושב? בגדול, אני כבר הפסקתי לעקוב אחרי זה על בסיס יומיומי. אני, מה שנקרא, עמוק עמוק בבוט שם. אני ועוד הרבה מאוד משקיעים. לא יודע. עכשיו אנחנו בנקודה שבה נראה שהממשל הסיני כבר מתחיל לתת כל מיני הקלות, ונראה שהסיפור הזה של הדיליסטים, כשהוא היה מאוד מאוד מפחיד עבור המשקיעים, ירד מהפרק. אבל סין נמצאת בבעיה בפני עצמה, ולא מדברים על זה מספיק בתקשורת. מסקרים את אליבאבא גם הרבה פחות לאחרונה. ויש שם בעיה בתוך סין, יש שם מסגרים, והכלכלה מתחילה להתכווץ, לא תקופה טובה מי יודע מה שם, ובנוסף יש את כל החשש הזה מהמחיקה של המניות הסיניות וכאלה. בסופו של דבר, בהשקעות ערך אני מסתכל על הבעלות שלי בחברה, מה אני מקבל כתוצאה מזה. לפי כל הנתונים, אני בא ונסחרת כרגע במחירים שהם פשוט בדיחה. אבל כל עוד אין מספיק ביטחון להשקיע שם, וכולם מפחדים, אז זה לא נגמר טוב, זה לא נראה טוב, זה לא מתפתח טוב. אני כרגע במצב שאני עדיין בפנים, אני גם מטפטף לשם לפעמים קצת כסף מדי פעם, מחזק את זה, מוריד את המחיר הממוצע שלי. בינתיים זה לא ממש משתלם. בלונגרן אני מאמין שהמון המון משקיעים טובים שאני עוקב אחריהם, כמו ריי דליו וצ'רלי מנגר, ואני יודע שצ'רלי מנגר הוא חתך חלק מההשקעה שלו באליבאבא, שזה הכניס עוד פאניקה לשוק, ומוניש פבראי חתך את ההשקעה שלו באליבאבא, אבל יש המון המון משקיעים טובים שאני עוקב אחריהם, ביניהם שוב ריי דליו ו... קווין אולרי והמון המון שמות, עכשיו לא עולה לי. הם הרבה יוטיוברים שאני מכבד את הדעה שלהם, הם מחזיקים באליבאבא, גם בחלק בצורה חזקה יותר, חלק בצורה מתונה יותר. בסופו של דבר, לפי הספר, זה אמור להשתלם. פה יש איזשהו גורם פוליטי שטיפה משבש את ההשקעה הקלאסית, אני מקווה שעם הזמן תהיה יותר ודאות ולאט לאט יחזור האמון במניות הסיניות, כולל באליבאבא. לגבי המניות הסיניות היותר ספקולטיביות, אני בכלל לא נוגע בזה, כל הניו, שמיו, כל אלה, אני לא משקיע בזה. וצריך בדיעבד ללמוד את הלקח, יש איזשהו מחיר שאנחנו משלמים על החזקה במניות שהן לא אמריקאיות. או יותר נכון, להשקיע במניות אמריקאיות תמיד משלמים על איזושהי פרמיה, כי מניה אמריקאית תמיד התפסת כיותר בטוחה. בסדר? אז תזכרו את זה לאבא. בואו נשבור טיפה שגרה. מי תיקח את ליגת האלופות? אז הסרטון הזה יעלה ביום חמישי בצהריים, בוקר פחות או יותר. גמר ליגת האלופות ביום שבת. אני רואה צ'לסי כמו שאתם יודעים, ועם כל הכאב, עם מה שריאל מדריד עשו לנו, ביום שבת אני אוהדת את ריאל מדריד. אני מקווה שהם ינצחו, אני גם מאמין שהם ינצחו. אם יש צדק הם ינצחו רק בגלל הדרך שהם עברו כדי להגיע לגמר. תראו, הם עברו את פריז על הקסקס. הם עברו את צ'לסי במזל נטו. ואז מול סיטי אלוהים בא גם כן לעזור להם, והיה שם את המהפך הכי גדול שאני זוכר שראיתי מאז שאני עומד כדורגל, וראיתי המון מהפכים מטורפים, אבל זה ללא ספק במקום הראשון. ומצד שני, ליברפול, שהיא קבוצה הכי טובה היום בעולם, עם סיטי, מבחינת רמה הם הקבוצות הכי טובות בעולם, אבל לא מגיע להם תכלס על הדרך שהם עשו, עברו את אינטר בקושי, אחרי זה הם עברו את, כבר לא זוכר, נראה לי בנפיקה או משהו כזה, ואז את ויאריאל גם כן כזה, הדרך פחות יפה, לפי דעתי יותר מגיע לריאל מדריד. וגם לא רואה אותם מפסידים בגמר. אבל בטוח יהיה מעניין, בטוח יהיה מעניין. מקווה ששנה הבאה צ'לסי שוב תוכל להביא פייט ולפחות להתברג ברביעייה האחרונה. יהיה לא פשוט עכשיו עם כל השינויים שם של המועדון וזה. שאלה הבאה, איפה אני גר? אז אתם רואים, אני מצלם עכשיו בסטודיו חדש, גם מי שעוקב אחרי באינסטגרם רואה כל מיני זוויות שונות לסטורי וכאלה. אני כבר לא גר באשדוד, אני לא אשדודי, כל החיים הייתי אשדודי. בתכלס אני עדיין אשדודי בלב, אני גם כמעט כל יום נמצא באשדוד, אני עובד שם בג'ודו, המשפחה, החברים, הסידורים, הספר שלי עדיין שם, אתם רואים. אז אני נמצא כמעט כל יום באשדוד, כולל סופי שבוע, אבל כרגע עברתי ליבנה, הייתה לי אפשרות לעבור לדירה יותר גדולה, יותר מרווחת, יותר טובה, לקבל פה את החבר'ה שמגיעים ללמוד אצלי, לצלם את הסרטונים ברמה יותר גבוהה,
וזה חלק מההשקעה שעשיתי כדי להמשיך להתפתח ולהתקדם למקום טוב יותר, למקום שבו אני רוצה להיות. את יבנה כעיר, אני עדיין לא כל כך התחברתי אליה, היא הרבה פחות מגניבה מאשדוד לפי דעתי בכנות, אבל סבבה, סבבה, אני עובד מהבית, אז רוב הזמן אני די מנותק, אני בסוג של בועה, אני לא חי את כל הפקקים והעניינים וזה, אבל אין כמו אשדוד, אין כמו אשדוד, בגלל זה אני נמצא שם הרבה. הנה שאלה מעניינת. מה אתה חושב על מיכה סטוקס והאם אתה מקנה בו? שאלה ממש מורכבת, בוא נדבר על זה גם כן קצת. מיכה סטוקס, וואו, זו דמות באמת באמת מאוד מאוד מיוחדת. קודם כל חייב לומר שהבן אדם הזה, המקצוע שלו זה חד משמעית יוטיובר, והוא פשוט מקצוען ברמות על. הרבה אנשים לא מבינים את מה שהוא עושה בכלל, את המשמעות של העבודה. כלומר, הם רואים את הסרטונים שלו ש... הם גם באורך מטורף, הם גם באיכות מאוד מאוד גבוהה, הם גם מעניינים, והם גם עולים פעמיים, שלוש ביום. זה מטורף. הבן אדם פשוט, אתם לא מבינים, אבל אתם חושבים שבאייטק עובדים קשה, או שלא יודע, הרופאים עובדים קשה, או אחיות או מורים, בתור אחד שיכול להזדהות איתו, יכול להבין בערך את התסביכים, את המחשבות, את העבודה סופר קשה, להוציא כזאת כמות של סרטונים ביום, זאת אומרת שאתה ממש צריך סוג של להשתעבד ליוטיוב, ויוטיוב הוא מאוד מעריך את אלה שמשתעבדים אליו ועובדים בצורה נורא נורא אגרסיבית. ואני יודע ממני שכשאני מוריד את הרגל מהגז, אחרי זה קשה מאוד לשחזר את ההישגים שוב. כלומר, יוטיוב מאוד אוהב את העקביות הזאת ובזה הוא טוב. אני גם בטוח שהבן אדם עשה מחקר סופר מעניק לפני שהוא נכנס לפלטפורמה. הוא לא כזה כמו רוב היוטיוברים, אמר בוא נצלם שתי סרטונים, נראה אם זה עובד. ואולי זה התחיל ככה בהתחלה, אבל מהר מאוד הוא זיהה את הפוטנציאל והוא עשה עבודת מחקר, עבודת שטח מאוד מאוד מעמיקה. אני לא עוקב מאוד מאוד הדוק שלו, אני כן מכיר כי אני משתדל להיות בקי בחבר'ה שהם טובים במה שאני עושה, גם בתחום של היוטיוב, גם אצל יוטיוברים אמריקאים, גם אצל משקיעים אחרים. אני מנסה מאוד להכיר את הענף שאני נמצא בו, אין מה לעשות, זה חלק מהעבודה. אבל לפי מה שאני מזהה אצלו, ושוב אני לא עוקב הדוק, אבל שמתי לב לכל מיני מאפיינים מאוד מאוד דומים, שלפי דעתי הוא סוג של, לא רוצה להגיד את המילה העתיק, אבל בטוח הוא לקח מיוטיובר אמריקאי אחר מוצלח, שקוראים לו מיט קווין, שאחריו דווקא כן הייתי עוקב תקופה ארוכה, עד שהוא טיפה התקלקל. קווין, שימו לב, למיכה יש כמעט את אותו רקע, אותה תדירות של סרטונים, השיטה הזאת שלא להחליף בגדים, תמיד להיות עם אותו לבוש, כדי בעצם להוריד את החלק הזה מהבחירה שלך, כלומר זה יכול לבזבז זמן. גם התכנים שלו הם מאוד כאלה חדשותיים ומאוד הייפים כאלה, כלומר מה הכי חם עכשיו, טסלה זה הדבר הכי חם, ביטקוין זה הדבר הכי חם, מדברים על זה כי זה עושה הרבה מאוד קליקים. ובצד של היוטיוב הבן אדם מטורף, ואפשר לומר שבמובן מסוים בחלק המקצועי הזה אני כן קצת, לא יודע אם להגיד מקנה זה המילה הנכונה, אבל מאוד מאוד מעריך את זה. בחלק של התכנים, מיכה הוא יותר סוחר ממשקיע בעיניי, והוא גם מקדם המון מניות שהן לא טובות לדעתי. גם אני עושה את זה מדי פעם, אבל נראה שהוא מאוד מאוד הולך על הצד הספקולטיבי ועל הצד של החברות המאוד מסוכנות. מצד שני, הוא מזהיר כל סרטון שהוא לא יועץ, והוא נותן את העזרה הזאת בצורה מאוד ברורה, מה שצריך לעשות, כי מסוכן לעשות את הדברים האלה. אבל אני לא אוהב את הסגנון של המסחר יומי, כאילו החלטת השקעות לפי גרפים, ממוצעים נעים וכאלה. בחלק שבו הוא מדבר על ערך, אז יש בזה הרבה ערך, ובשאר אני פשוט פחות מתחבר, וזהו, נראה בן אדם מאוד אמין, ושיהיה לו מלא בהצלחה, נראה שהוא יודע מה הוא עושה. כמה כסף הפסדת השנה? זאת השאלה הבאה. כמה כסף הפסדתי השנה? וואו, אני לא רוצה להיכנס למספרים מדויקים, כי זה גם משתנה כל הזמן, וגם כי זה פשוט נורא נורא כואב, אבל אתם יודעים, אני אוהב מניות צמיחה, אני אוהב מניות יותר מסוכנות, אני חשוף גם לחברות מעולות שאני לא הייתי מגדיר אותן מניות צמיחה קלאסיות, חברות רווחיות והכל, וגם הן התרסקו לי בפרצוף בשנה הזאת, ומאוד מאוד מבאס. אני גם חשוף לכמות מניות יחסית מצומצמת, אני לא מאמין בהשקעות מאוד רחבות, אני לא משקיע במדדים, אני משקיע בתעודת סל אחת שנקראת SMH, למי שמכיר שעוקבת אחרי השוק של הצ'יפים, ששם דווקא נפגע לי פחות, אבל בוא נגיד, התיק שלי גם צמח הרבה ב-2020-2021, ובתכלס, אני אגיד לכם את האמת, תלוי איך מסתכלים על זה. על הנייר, אני מופסד ביג טיים, כאילו אני מופסד בטירוף. שוב, אני לוקח את זה מאוד בקלילות, כי דיברנו על זה כבר, אני משקיע לטווח ארוך וכל זה, אבל אני מופסד ביג טיים, באמת, עשרות אלפי דולרים. בקטע כזה, לא אמנתי שזה יכול להגיע למצב כזה, אם היו מספרים לי את זה לפני כמה שנים, והיום אולי אתה תיקח את זה בסבבה, הייתי אומר למישהו שהוא משוגע, אבל כן,
פשוט הפסדים מטורפים. מצד שני, על הנייר, אני חושב שאני מורווח, אני כאילו לא חושב, אני בטוח. השנה הזאת אני בטוח מורווח, כי למזלי, והייתי אומר, טוב, לא רוצה לקחת יותר מדי קרדיט, אבל אני מימשתי הרבה מאוד רווחים בחברות שראיתי אותן כיותר מדי בועתיות, כחברות שכבר מיצו את הפוטנציאל שלהן, מימשתי את הרווחים באזור ינואר, פברואר, אפילו טיפה לפני אזור דצמבר, נובמבר כאלה. דיברתי על זה גם כאן בערוץ למי שעוקב הדוק, אז דיברתי על אצי, על יוניטי קצת, יש לדיין יוניטי, אבל חלק מימשתי במחירים מאוד גבוהים, של אזור 170-180 דולר שזה הגיע. וכמובן אצל טסלה מכרתי את כל הפוזיציה, שזה יצא טיפה דרמטי, כי זה מניה שגם נקשרתי אליה אישית, גם הרבה מאוד בזכות טסלה התפרסמתי בערוץ, קיבלתי בזכותה סוג של אהדה, אני בין הראשונים שהתחלתי לדבר עליה, ובאמת עשיתי שם רווחים יוצאים מן הכלל, ובעצם את כל הרווחים האלה שמתי במניות אחרות שעכשיו הן על הקרשים. אבל בדיעבד אני מאוד מאוד שמח שעשיתי את זה, אני חושב שטסלה היא לא השקעה טובה אפילו במחירים היום, היא מאוד מאוד יקרה, כלומר אפילו אחרי שהם ירדו כמעט 50% מאותו מחיר שאני מכרתי, הם עדיין לפי הסתכלות ראשונית קלאסית, נכון שיש שם סיפור מאוד מעניין והם יצמחו והם ישנו את העולם, בהנחה שכל זה יקרה, אפילו אם זה יקרה, עדיין הפוטנציאל עלייה לפי דעתי הוא מוגבל, וכל מי שמפמפם את טסלה לכיוון 2,000, 3,000, 4,000 דולר לפי דעתי, צריך לחשוב טוב מה הוא עושה, צריך להסתכל טוב טוב על המספרים, ולא יודע, בקיצור, הפסדים גדולים, אבל רק על הנייר. בתכלס, מבחינת רווח, הפסד אמיתי, אני בפלוס די גדול. שוב, הכסף הלך למקומות פחות טובים. מזל לא הלך איתי בפרק זמן הזה. ואחת הטעויות הגדולות שעשיתי זה שבעצם, בוא נגיד שנכנסתי עם הרווחים של טסלה, השוק כבר היה במצב די חלש. אמרתי, בוא נעשה זול, התחילה כבר המלחמה, התחילה דיבור על העלאת ריבית באזור פברואר. ונכנסתי כמעט עם הכל בבום. לא שמרתי מספיק מזומן בצד, והיום אני חזק בתוך המניות ולא כל כך נהנה מכל ההזדמנויות שיש בשוק, ולפי דעתי יש הזדמנויות בשוק, בין אם הוא ימשיך ליפול בין אם לא, היום לא רוצה להגיד חד משמעית כי אני לא יועץ השקעות או משהו כזה, אבל יש לדעתי הצנועה הזדמנויות ולא מעט, ואפילו לא צריך ללכת להסתכן יותר מדי, אפשר ללכת על החברות המאוד מאוד מוכרות ויציבות. דיברנו על נטפליקס, דיברנו על פייסבוק, על שופיפיי, על דיסני בערוץ, רק בשבועיים האחרונים מחירים סופר מעניינים. הטעות שעשיתי שוב, וזו טעות שדווקא אני מטיף לא לעשות, וזה להיכנס יותר מדי חזק במכה. פשוט הייתי גרידי, אמרתי, וואו, כמה רווח, בוא, נעשה ממנו עוד רווח, ואז זה פשוט התרסק. בדיעבד הייתי, כולם חכמים בדיעבד, אבל בדיעבד הייתי מחלק את הקנייה בצורה יותר מתונה. מקסימום הייתי מרוויח פחות אם באמת היינו חוזרים לעלות. אז כנראה הייתי צריך לחשוב על זה, וטיפ חזק, תמיד תשמרו סכום מזומן יפה בצד, זה מאוד מאוד חשוב. במה השקעתי השנה? אז השקעתי השנה בלא מעט מניות, שוב, בעיקר באזור פברואר, ינואר, פברואר, כזה תחילת השנה, הרבעון הראשון של 2022. אז אני אגיד לכם בעל פה שהשקעתי בפייסבוק, לא מעט, בפייפל, באליבאבה חיזקתי אותה, למרות שאת רוב הקניות שלי עשיתי ב-2021. השקעתי ב-SMH, שזה ETF, שכבר דיברנו עליו. השקעתי ב-Wix קצת, השקעתי ב-Salesforce, השקעתי באלקטרוניק ארטס, ב-EA, מכרתי את המניה לא מזמן כזה בסוג של break even כזה, כי פשוט הייתי צריך מזומן בשביל לנצל הזדמנויות אחרות, כרגע עוד לא השקעתי במשהו חדש, דיברתי איתכם פה שאני עדיין מתלבט, בדיעבד טוב שלא עשיתי כלום, כי רק ירידות מאז. במה עוד השקעתי? קצת בפינטרסט, על זה אני באמת מתחרט, כי פינטרסט זה חברה כזאת שעכשיו אני קצת פחות סגור עליה, וזהו נראה לי, זהו נראה לי, זה כל המניות שקניתי השנה. בחודשים האחרונים, בעיקר מאז שהתחתנתי, רוב ההשקעות שלי הלכו עליי, על העסק שלי, על המעבר דירה, על הבנייה של הסטודיו. עכשיו השקעתי גם הרבה מאוד כסף בבניית אתר חדש. האתר הקודם שלי היה חמוד, אבל הוא באיזשהו שלב נתקעתי איתו, וכדי להתקדם הלאה, הייתי צריך לקחת עוד פעם בונה אתרים מקצועי, והתוצאות יגיעו ממש בקרוב, ושם אני אוכל למכור בצורה יותר ברורה ויותר יפה את השירותים שלי, ולחזור לוובינרים, ולחזור לכתוב בצורה של ולוג. והשקעתי פה בציוד של הצילום, בריאות, בסאונד, במיקרופון, במצלמה, בתאורה, בכל הדברים האלה, שאני מקווה שהדברים האלה יניבו לי עוד הכנסה ועוד התפתחות בעתיד, ולפעמים גם זה סוג של השקעה, כמו שאתם משקיעים במניות, אז זה השקעה בעסקים, אתם יכולים גם להשקיע בעסק שלכם, זה יכול להחזיר לכם את התשואה הרבה הרבה יותר מהר. וזהו, זה כל השאלות המעניינות ששאלתם אותי, לא רציתי להתייחס בסרטון הזה יותר מדי למניות ספציפיות, כי לא חסר סרטונים על זה בערוץ גם ככה. זהו, אני ממש מקווה שנהנתם, אנחנו ניפגש פה בסרטונים הבאים, אל תשכחו לתת לייק, תגובה, לעקוב במידה ונהנתם. יאללה ביי.